בגלל שאהבו את הממון. נאמר בירושלמי, במסכת יומא, בית ראשון נחרב בגלל גילוי עריות שפיכות דמים ועבודה זרה, ואילו בית שני נחרב בגלל ששנאו אלו לאלו. מה זה שנאו אלו לאלו? מופיע בתוספתא במנחות. אהבו את הממון ושנאו אלו לאלו. הייתה בבית המקדש השני, לצערנו הרב, הייתה שחיתות. הכהנים שהשתלטו על בית המקדש השני היו בלבד שחים, עשו הרבה עוולות מוסריות, בעיקר הסתכמו באהבת הממון. כך למשל אוי לי של בייטוס, אוי לי בבית קדרוס, אוי לי לגזברים, שהם ממנים את עצמם בגזברים, המרחלים וחורפים בתלמידי החכמים שבארץ ישראל. דהיינו, הם לקחו לעצמם את הזהב ואת הכסף של העולים לירושלים, של העולים להר הבית, ועל השחיתות הזאת יוצאים חז"ל בארץ ישראל ואומרים אוי לנו מהם, אוי לנו ממי שמשתלט על הזהב והכסף. ועל זה נאמר שבית מקדש שני חרב בגלל אהבת הממון, בגלל עדיפת פצע הזאת. וכל מי שמנסה לבוא ולהגיד שבית המקדש השני נחרב בגלל שנאת חינם סתם, כאילו סתם הלכו אנשים ורצחו והרביצו סתם בשביל הכיף שלהם, זה לא נכון. ולכן, מאחר וזה לא היה מצב, אז כל מי שגם אומר שיבנה באהבת חינם אינו אלא מסרף את מה שחז"ל אמרו, מפני שחז"ל התייחסו במיוחד לאנשים ספציפיים ומסוימים מבתי הכהונה, שהם אלו שחבטו בתלמידי החכמים שבארץ ישראל. המורדים שמרדו בבית שני, כך קוראים להם, שמכנים אותם בכל מיני שמות, היו יהודים גיבורים, ואנחנו צריכים לזכור את זה דווקא ביום שבו נחרב בית המקדש השני. אנחנו צריכים לזכור שהיו יהודים גיבורים, ממש גיבורים עצומים, שאנחנו צריכים להריץ אותם. יוחנן מגוש חלב, שמעון בר גיורא, אנשים שעמדו מול האימפריה הרומאית, פשוט לא להאמין. דמיינו לעצמכם מה זו הייתה האימפריה הרומאית, שכמו אמריקה היום, אימפריה שהשתלטה על כל העולם הידוע, על אירופה, על בריטניה, על אסיה, על כל העולם. רגע, אתה רוצה לקרוא שמות?